ספר סיפורים. מנסים לעשות רולינג ברוורס. טוב. הוא עושה את הפניות על המרגות. תשמע, זה עצבני. תעשה את הפליפ הזה עוד פעם רגע. לא, מה, כולה פליפ. כן, תעשה אותו שוב. אתה הפוך. לא, תעשה עוד פעם את הפליפ כמו מקודם. עכשיו המנוע עובד טוב. קודם בטיסה הראשונה היה לו קאט אחד. לא, כי סגרנו כאילו יותר מדי, הוא היה עני. לא היה לו שומן. חזק זה. בוא נריך חופיישן. רגע, זרוק! רגע, דקה. יאללה. זה מה אני אגיד.